בוקר טוב. זהו, אנחנו אחרי זה נגברו שלושת השבועות, יש לנו עוד קצת שיערים עד אמצע היום, היום הזה, עד שבאמת נגמרת השריפה של בית המקדש, ואנחנו נכנסים לשבע שבתות של נחמה. יש שם שבע הפטרות, כולן בישעיהו, וכולם של נחמה, הוא נביא הישועה. אגב, מעניין להסתכל שדווקא הנבואה של שיא הפורענות אחרי שני ירמיהו, השבוע השלישי של שלושת השבועות, היא גם ישעיהו. דווקא שבת חזון היא חזון ישעיהו, פרק א' שמה. זה כל פעם אותו המוטיב של אור בתוך החושך. אבל זהו, עכשיו מתחילות הישועות, נבואות הישועה בפשטות, נחמה, נבואות הנחמה צריך להגיד. ובכל זאת אנחנו שואלים איזה סוג של נחמה זו, ורואים שהנחמות האלה נמשכות אולי לא במקרה עד ראש השנה, זאת אומרת עד ימים נוראים. אז אפשר בהחלט לחשוב, להבין מכאן שיש פה איזה נחמה שהיא הנחמה שבתשובה. לא סתם יהיה בסדר, אלא יש דרך לתקן, יש דרך לצאת מהבוץ, וזה המתנה הגדולה הזו שנקראת תשובה, שבאמת מתחילה באלול לקראת סוף השבתות האלה ועד ימים נוראים בראש השנה, וככה כל שנה. וכמו שאמרתי, תודה אגב למי שהיה אתמול השתתף איתנו בלימוד בתשעה באב. אז אני מתכנן עוד לימוד אגב, אבל זה לא עכשיו. אז כמו שאמרתי, בלימוד ההוא גם כן, ואולי בהזדמנויות אחרות, זה ששלושת השבועות, ימי הבין המצרים, הם באמת בין לבין. הם איזשהו סוג של היפוך תקליט, או נפילת אסימון, או מה שתקראו לזה, שאנחנו משנים בעצם את המהלך ממה שנקרא התערותא דלעילא, התעוררות מלמעלה להתעוררות מלמטה. כל עניין התשובה הוא שאנחנו מתעוררים, אנחנו עושים את הצעד לקראת הקדוש ברוך הוא. וכשפסח ושבועות אלה רגלים שבאים מלמעלה, מתנות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו כמעט בלי פעולה מצידנו, אז בעצם בשלושת השבועות, אחרי שאנחנו בעצם לא מקבלים את המתנות האלה כמו שצריך, וחל השבירה, ואנחנו שואלים איך זה קרה, אז בעצם התשובה כבר נמצאת בתוך איכה עצמה, שמגילת איכה בנויה בצורת א' ב', זאת אומרת שיש פה איזשהו סדר הגיוני שא' מוביל לב' וב' לג', עשינו מעשים וזה התוצאה שלהם, אז זה כבר התשובה הראשונה. והתשובה השנייה, תרתי משמע תשובה, היא שבאמת הא' ב' האלה הופכים לא' ב' של לקיחת אחריות, של א' ב' של הווידוי. וידויים שאותם אנחנו מתחילים להגיד בגדול מחודש אלול, שהם גם הם מסודרים באלף בית. אז האלף בית של איכה הופך לאלף בית של, של תשובה, של וידוי, של אשמנו, בגדנו, גזלנו וכו'. שגם שם לקיחת אחריות על, על, על זה שמעשה מוביל לתוצאה. אבל זהו, זו ישועה גדולה, כי מזה יוצא תיקון גדול שמסתיים ברגל השלישית של שלושת הרגלים, וזה חג הסוכות, שזה הפרי של כל ימי התשובה שמתחילים באמת באלול. בקיצור, מעגל השאלה שלנו פשוט המצאה מדהימה, רק פשוט להתבונן עליה אפשר לעשות שיעורים שלמים. אז זהו, אז אנחנו מתחילים עכשיו שבע שבתות של נחמה, אבל הדגש של הנחמה פה היא נחמה בזה שיש תשובה בעולם, שנזכה. יום טוב.